הנה ליאור. רואים אותי? אני מקווה מאוד, כן, הנה. אנחנו בלייב? כן. וואו, מדהים. הצלחנו לעשות את זה. כן. כמה שצריך זה שניים כפולים, אבל הם רואים אותך, לא רואים אותי, אז זה פרצוף אחד, הם יכולים לראות בכל רגע נתון. ככה אפשר שניים. כן. כן, אבל זה סתם נראה משעשע שאנחנו עושים את זה ככה. שומעים אותך בווב סמינר, כן, יש לנו כמה משתתפים, אתה רואה, אני לא רואה. שומעים אותך, כן, נראה לי. לא יודע מי נמצא פה כרגע, עדיין, אבל בסדר, אנחנו עושים את זה בו זמנית. רגע. אני לא יודע מי נמצא פה עכשיו, אני לא רואה... כן, בואו נתמקד בלייב של הפייסבוק, לפחות שישמעו שם. הלו? בואו נראה. טוב. הנה, אוקיי. מה, יפה? מה? יפה, אני לא אותך. אוקיי, מעולה. אלכסה, הנה, אז אלכסה. בוא, כן, בוא נשאר עם הלייב של הפייסבוק. טוב חברים, אז דבר ראשון, המטרה של הלייב הזה, מה שניסינו לעשות כמה פעמים, משום מה פייסבוק לא מאפשרים להעלות, עשינו לייב דרך הפורום, אי אפשר לעשות קומנטים, אי אפשר להעלות עוד בן אדם, אז אנחנו מאשימים את פייסבוק, מרק צוקרברג זה השם העיקרי בכל הבלגן שהיה פה, זה לא קשור אלינו בכלל. עכשיו, אנחנו רוצים להסביר לכם על תוכנית המנטורינג החדשה של הפורום. אנשים, אני יודע שנירית אשתי שאלו מה זה מנטורינג, אולי אנשים לא מבינים בכלל מה זה מנטורינג. אז מנטורינג זה אומר שיש יזם שיש לו הרבה מאוד ניסיון, והוא כבר עבר את כל הבעיות והכישלונות וכל הבלגנים, והוא בא למעשה ללוות אתכם ולחסוך לכם את הפלגן של... זה הקרחות, הנה זה הקרחות, זה מזה. כל הדברים, כל הפלגנים שלמעשה המנטור עבר על עצמו, והוא למעשה טלנט יבנה תוכנית מסלול, שלמעשה להכניס אתכם למסלול של השקעות נדל"ן בארצות הברית. חלק רוצים להיות יזמים, חלק רוצים פשוט לקנות נכס, חלק מאוד חוששים מכל הנושא של ארצות הברית הרחוקה ובחיים לא קנינו נכס לא בישראל ולא שם, ואיך אנחנו בכלל נכנסים לכל הדבר הזה. אז כמו שאתם יכולים לראות במסלול של טל ומחר, במפגש היכרות בשעה 8, אנחנו נעבור בהרחבה על כל אחד מהשיעורים במסלול, נסביר איך מתרחשים השיעורים, זאת אומרת מה מבנה השיעור, מה יש בתחילת השיעור, מה יש באמצע השיעור, מה יש בסוף השיעור. אנחנו נעבור על כל הדברים האלה. אני אקריא בקצרה את התוכנית של טל, ומחר אנחנו נעבור על זה באופן יותר מסודר. למה בכלל יזמות ולמה נדל"ן? עצור רגע, עצור. אתם שומעים את... אני חייב לשאול, שומעים אותך? אתה זה ששומעים אותך? בוא נשאל, שומעים אותי? שומעים אותי? שומעים אותו? לא נראה לי ששומעים. אולי לא? אוקיי. בואו נעשה זה. ליאור, תן לי רגע פה, הנה. אני יכול לנסות לעזור, ליאור? אוקיי. בואו נעשה קצת סדר, ובאמת קצת שיגענו פה את כולם וגם את עצמנו. וכמו שליאור אמר, אנחנו מאשימים את, את פייסבוק, ולא אנחנו, אין לנו אחריות לכלום. אז תוכנית המנטורינג של ה... פורום נדל"ן ולעניין, שאני רוצה שוב פעם להתחיל בזה שאנחנו נגיד קודם כל, אני לפחות לליאור כל הכבוד, באמת מה שהוא עושה והפעילות גם שלו וגם של נירית זה משהו מדהים, אז באמת טפו טפו טפו. למי שרוצה לראות, ליאור קצת מזה, אבל הנה הוא פה, מסתכל עלינו, מפקח על הכל. הרעיון היה לבנות איזושהי תוכנית שבה בעצם אנחנו, זה לא תוכנית לימודית. הנה ברכה הצטרפה אלינו, ברכה שלום, אנחנו בדיוק התחלנו לדבר על התוכנית מנטורינג, ממש רק התחלנו,
אז התוכנית מנטורינג, המטרה שלה היא לשלב איזשהו אלמנט, שהוא אלמנט לימודי, עם איזושהי קבוצה שהתפקיד שלה זה בעצם לתת גם עזרה, גם תמיכה, גם ייעוץ, גם כיוון, שהכל מוכוון על ידי מישהו שהוא מנוסה. במקרה הזה הסשן הראשון הוא הסשן שלי, אבל יש אחרים וטובים ויקרים ויודעים שעושים את זה גם כן. אז תבחרו לכם את המנטור שאתם אוהבים ושתרגישו אותו בנוח, שמתאים לכם. והכוונה היא גם קצת להנגיש את כל מה שקורה, בטח בארצות הברית, למי שרוצה לבוא ולהתעסק בנושא הזה בארצות הברית. אבל למעשה הכלים הכלליים או העקרונות, אתם יכולים בעצם לממש אותם בכל מקום. האנרגיות שאמורים לקבל לזה, זה אנרגיות שאמורות לעבוד בכל מקום. האנשים שבאים, הם באים איזשהו עם ניסיון, אי שלומי, האנשים שמעבירים את זה הם אנשים שהם מנוסים, וניסיון עוד פעם, אם הוא איזה adjustment פה ושם, אז ה-adjustment הזה הוא נכון לכל מקום, ותוכלו, אז אולי אני פה מחפש קומפסים בצורה אחת, במקום אחר זה יהיה, אבל הרעיון הוא אותו רעיון, העקרונות הם אותם עקרונות, אני רואים אותי, אני מקווה שוב פעם, העקרונות הם אותם עקרונות, וזה הבעיה של לעשות את הדברים האלה מהטלפון, העקרונות הם אותם עקרונות, ו... אפשר יהיה לממש אותם בכל מקום, בעצם באנגליה, בישראל או בכל מקום שאתם רוצים או מעוניינים לעבוד בהם. התוכנית עצמה היא שני, יש פה ניתוקים כל הזמן, אני מתנצל. התוכנית עצמה בנויה בשני סשנים של 4 ו-4 שיעורים. 4 שיעורים הם 4 שיעורים הראשונים, הם היותר בסיסיים. 4 שיעורים הבאים, מי שיחליט ללכת על כל השמונה, הם 8 שיעורים יותר מורכבים, קצת יותר כבד וחשוב ומורכב, וזה קצת אולי כשמתחילים לבנות, אבל בסופו של דבר אתה לא רוצה ולא יכול להתחיל מ-0 ולקפוץ ישר לדברים המורכבים, אז ניסינו לבנות איזושהי תוכנית שהיא מתחילה בדברים הבסיסיים ולאט לאט בונים ומתקדמים הלאה. ועוד פעם, זה לא קורס נדלן, זה יותר איזשהו אלמנט של תמיכה ועזרה ורעיונות והתייעצות ברמה היומיומית. ובאמת חבר'ה יודעים וחבר'ה מתקשרים אליה כל הזמן להתייעץ, ופה אנחנו מנסים לעשות את זה קצת בצורה יותר מורכבת וגם יותר קבוצתית. כלומר, אנשים באים עם סיטואציות, סיטואציות מהיומיום, סיטואציות אמיתיות, וזה הדבר מאוד מאוד חשוב. השיתוף שלכם בעניין הזה הוא מאוד מאוד חשוב, ואתם, חלק מהעניין יהיה שבאמת הסשן הוא חצי דברים שאנחנו מעבירים, אבל החצי השני זה דברים שאתם מביאים הלאה, ובמקרה שלי גם עשיתי שיעורי בית, כי זה תמיד נחמד ללמוד משהו קצת אחרי זה. והכוונה היא באמת לתת איזשהו פוש לכולם קדימה ביחד, ולא איזשהו משהו אישי שזה אני, או כי באמת אני מדסקס הרבה דברים עם אנשים, וחבל שלא אחרים שומעים את זה, כי זה דבר שאני בטוח שהרבה מאוד היו מרגישים שזה מתאים להם ליומיום שלהם, ואם זה לא מתאים להם היום, יכול להיות ששנה הבאה זה יתאים להם. אז חבל, והיה כדאי מאוד שיצטרפו. זהו, גמרתי את ההרצאה. יפה מאוד, אוקיי, אז רגע, שומעים אותי, לא שומעים אותי? לא יודע, נראה לי כזה, אני לא יודעים עדיין אם שומעים אותך. בכל מקרה, כמו שאתה מסביר, השילוב הוא של מנטור מאוד מנוסה ומאסטר מיינד. מה זה מאסטר מיינד? זה למעשה מפגש של חברים שעובדים ביחד במסלול, אני בטוח שיבטרו פה חברויות חזקות באותו מסלול, באותו 5 שטל יבחר שמתאימים למסלול הראשוני. טל יבחר אותם מתוך מפגש ההיכרות שקורה מחר בשעה 8. והם למעשה אנשים שיש להם... אני בכלל לא בטוח אם שומעים אותך או לא. הוא יגיד, אני אתרגם. רגע, רגע, בוא אנחנו נראה שזה. אני אספיק, אשים אותי מספיק על זה.
אתה על ספיקר, פשוט לא יודע אם זה, זה שומעים חלש, ברכה מודיע לנו ששומעים חלש. תצעק. אין בעיה, אני לא עוד. אז עוד פעם, מה שליאור, אני אגיד שוב פעם את מה שליאור, למי שלא שמע, אם זה היה קצת חלש, אז שוב פעם, הכוונה הייתה לבנות פה איזושהי תמיכה, שהיא עוד פעם, בליווי של מנטור, אבל איזושהי קבוצת עבודה נקרא לזה, קבוצת עבודה, שגם עוזרת אחד לשני וגם ביומיום יכולה, וכשיעלו דברים, אז יהיה כולם ביחד עובדים לטובת העניין, ולומדים לטובת העניין. אז התוכנית שלי שאני בניתי, שאני חשבתי שהיא הנכונה, אני אעלה אותה פה מולי, כדי שאני אוכל ככה, תוך כדי שזה יראה, כי לא אני זוכר את הכל בעל פה, אני זוכר, אבל... אז המפגש הראשון יהיה, יעסוק בעיקר בנושא של... היכרות כמובן, אנחנו פעם ראשונה, בכל זאת יושבים כולם, עושים היכרות, כל אחד קצת יסביר לנו למה, קצת נעבור על מה עושים, מי עושה, מי יותר מנוסה, מי פחות מנוסה, ככה שנדע מי הכוחות הפועלים בקבוצה שלנו, שזה נושא מאוד מאוד חשוב. ליאור שלח לנו את התוכנית של הסשנים שלי, וכמובן מחר יש ווב סמינר רק על העניין הזה, זה בחינם, אתם מוזמנים להצטרף ואנחנו נדסקס את זה קצת לעומק. אז המפגש הראשון יהיה מפגש של היכרות בעיקר, אזורים, מי האנשים, מה ההיכרות ומה הם עובדים ומה הניסיון שלהם. המפגש השני יעסוק בנושא של התמדה וגישה לנושא של עבודה בנדלן, בכל זאת תחום שהוא דורש המון, ככה אני רואה את זה וזה הניסיון שלי, המון נושא של התמדה, המון גישה חיובית, המון גישה נכונה לעבודה עצמה. המפגש השלישי יעבוד בכלי שהוא בעיניי הכלי החשוב ביותר, שזה נושא של תקשורת, נושא של שיווק ומחירות. אז אנחנו נתעסק על העניין הזה, מה החשיביות שלו, איך אנחנו עובדים עליו, איך אנחנו מתאמנים בעניין הזה. המפגש הרביעי יהיה מפגש יותר בתחום שהוא טכני, איך אנחנו מוצאים עסקאות, מהם העסקאות המוצלחות ביותר, ואיך אנחנו ניגשים ומוצאים אותם. והמפגש החמישי שאני קראתי לו המשחק האינסופי וגנבתי את השם
מסיימון סינק, זה נושא של הסתכלות ארוכת טווח עלינו כיזמים, איך אנחנו נשארים במשחק, איך אנחנו עושים את המעשים הנכונים על מנת להפוך להיות אקטיביים ופעילים לאורך זמן. ומשם אנחנו נעבור למעשה לסשנים, לארבעה סשנים היותר, לארבעת הסשנים היותר מתקדמים, והמפגש השישי יעסוק בנושא ובחשיבות של השכלה. אני מאוד מקדם וחושב שזה חשוב לא לעצור אוקיי, אני יודע לעשות את זה, זהו, אלא להתקדם הלאה, גם בנושא של השכלה פורמלית. מי שלא יודע, אני הלכתי ללמוד השכלת מימון נדל"ן ב-NYU, אני חושב שזה היה מאוד מאוד מעשיר, אבל אני מעודד את זה מאוד, אז אנחנו נעשה בנושא של השכלה. זה יהיה המפגש השישי. המפגש השביעי יעסוק בנושא של ניתוח עסקאות, ממש ברמת האקסלים קצת. נעבור על איך אנחנו מנתחים עסקאות של עסקאות רנטל ועסקאות של פליפים. והמפגש השמיני והאחרון יהיה מפגש בנושא של מסע ומתן, כשמסע ומתן אנחנו משתמשים בו ככלי ליצור עסקאות וליצור בהם רווח, כלומר אנחנו לא הולכים מי לוקח יותר, אלא איך דווקא אנחנו מנצלים את המסע ומתן לייצר יותר ולא ללקחת יותר. אז אלה ארבעת הסשנים האחרונים והיותר מתקדמים. ושוב פעם, כמו שליאור אמר, יהיה לנו חמישה מתלמדים שהם מתלמדים מלאים, ויהיו מתלמדים נוספים שהם יהיו יותר ברמה של צופים, הם יוכלו עדיין להשתתף ושאלות, אבל יהיו חמישה שהם החמישה שאנחנו נוכל לעשות פרונטלי ולעבוד איתם, וכל ההסברים בנושא הזה יהיו מחר. אז שוב פעם, למצטרפים האחרונים, אני חושב שאנחנו פחות או יותר נסיים פה. אז היה לייב בנושא, לייב קצר יחסית, בנושא של התוכנית מנטורינג של פורום נדל"ן ולעניין. עברנו בקצרה מה זה המנטורינג, עברנו בקצרה על ארבעת הסשנים הראשונים וארבעת הסשנים המורכבים שמהם יהיה התוכנית בנויה. מחר יש לנו ווב סמינר דרך האתר, דרך הפורום, ווב סמינר מורכב יותר וארוך יותר שממש יעסוק בעניין הזה, ואתם מוזמנים להצטרף אליו, ומי שהוא לא חבר בפורום הנדל"ן, אז זה הזמן לשלוח לליאור בקשת הצטרפות, ומי שצריך ליאור יצרף אותו, ואם יש בעיה תודיעו לי. ומחר תוך כדי גם יהיו הנחות למצטרפים למנטורינג, לתוכנית, ואנחנו מקווים לראות אתכם שם. ליאור, משהו אחרון לפני שאנחנו מסיימים? תודה רבה לכולם, תגיעו מחר למפגש היכרות, שעה פתוחה לכולם, אנחנו נקבל אתכם תודה רבה לכולם, תודה רבה לליאור שוב פעם, ושוב פעם אנחנו מקווים לראות אתכם בתוכנית ובווב סמינר מחר. מי שיש לו בעיות טכניות, בעיות לא יודע איך להירשם, תרגישו לשלוח, חופשי לשלוח לליאור או אליי איזושהי הודעה, ואנחנו נמצא לכם פתרון. נתראה מחר.